אין מפכ"ל. מה המפכ"ל? אני אומר, אין מפכ"ל, יש הטרדות מיניות, יש מלא קשרת עניינים. בין המפכ"ל להטרדות מיניות, והרי ברוך השם, למפכ"לים יש עבירות כל כך מגוונות להתעסק בהן. במסגרת המאבק בהטרדות מיניות מחויבים מקומות עבודה לנהל עם העובדים דיונים בנושא. השחקנית ענת ברזילי מצאה דרך מקורית לעשות את זה, ככה שזה יהיה פחות דידקטי ויותר שאנשים יותר יהיו בעניין. כן, ואנחנו אומרים בוקר טוב לענת ולדליה אילם, מי שהזמינה את המופע לעבודתה, וממה נשוחח על ההשלכות, המסרים, התובנות. אבל קודם כל בואו נתחיל מה עושים בכזאת הצגה בעצם? תראי, מה שאנחנו עשינו, קודם כל עשינו את זה מיד עם פרוץ החוק. התחלנו כבר עם הדבר הזה. 98 החוק הזה נוסף. כן, זה דבר שרץ כבר הרבה זמן. שהחוק אומר שמה שכל מקום עבודה, מעל 25 אנשים, צריך לעבור איזושהי הדרכה בנושא. נכון, מחויב להעביר את העובדים שלו איזושהי הדרכה בנושא. גם שהם יבינו שלמנהלים ולבוסים יש אחריות לגבי דבר כזה. זאת אומרת שאת לא לבד אם זה קורה. אני אומרת את, כי בדרך כלל ההטרדות עדיין הן יותר לנשים. לקחנו את עיקרי החוק, למשל, דרך אגב, אני רוצה להפריד בין הטרדה מינית לבין מה שמאשימים את הנשיא, וזה שזה דברים הרבה יותר חמורים. מעשה מגונה, אונס, דברים שזה, כל הדברים שנעשים עכשיו הם יותר חמורים מהטרדה. מעשה מגונה, אוקיי. נכון, שזה גם לא קשור לחוק למניעת הטרדה מינית. הטרדה מינית, שלדעתי זה אחד החוקים החשובים שנכתבו פה, כי זה חוק שעוזר לנשים להתקדם בעצם במקומות העבודה ולא עוצר את ההתקדמות שלהם. לקחנו למשל את הסעיף שמדבר על ממונה, בין ממונה לעובדת, אוקיי? שהצעות חוזרות ונשנות של ממונה לעוזרת. דרך אגב, ממונה לעובדת לא צריך הצעות חוזרות ונשנות, והיא גם לא צריכה להראות סירוב. מספיק פעם אחת. מספיק פעם אחת, וגם היא לא צריכה להראות סירוב. אבל מה, תני לנו דוגמה למשהו כזה. למשל, אנחנו לקחנו סיטואציה שבה המעביד מודיע לעובדת שלו שהיא מקודמת. הוא מזמין אותה אליו למשרד לדבר איתו על העבודה, ואומר לה שהוא רוצה לעבוד איתה יותר יסודי על הקידום שלה אצלו בבית. בלילה, אצלו בבית, הוא קובע איתה ב10:30 בלילה לעבוד. עכשיו, יש דברים כאלה. אתה צוחק, אבל יש דברים כאלה, והרבה דברים כאלה. עכשיו, בדרך כלל הקהל לא רואה הרבה פעמים מה כל כך נורא בדבר הזה. זאת אומרת, אתה צוחק, כי עכשיו יש איזו מודעות. יכול להיות שאין לו זמן, יכול להיות שהוא... כן, יכול להיות שאין לו זמן, יכול להיות בעבודה. שזה, וגם נשים, הרבה פעמים בקהל אומרות, אני הייתי אומרת לו, אני הייתי נותנת לו סתירה ואומרת לו, תעזוב, אבל אנחנו מסבירים לגברת, במציאות זה לא פשוט. נניח, את אם חד-הורית, מאוד חשוב לך הכסף הזה, את תומכת באמא מבוגרת. אוקיי, תני לנו אולי עוד דוגמה, וגם תסביר לנו איך אתם עובדים עם האנשים. הנה, אז אני אסביר לך שאנחנו לוקחים מהקהל אישה שחוזרת על הסיטואציה הזאת בדרך שלה. אנחנו משתמשים באנשים בשתי צורות. אחת, הם נותנים לנו נתונים. מקום עבודה, מה המצב של האישה, של הבוס, מי השחקנים שהם רוצים שישחקו כל דמות. כי למשל, אנחנו בדרך כלל לא מתעסקים במקום העבודה עצמו. אם הופענו אצלם בליסרה, אז אנחנו לוקחים צבא או משטרה או בנק או מקום אחר. זאת אחת הדרכים שאנחנו משתמשים. אצלכם, דליה, זה עשה ממש שינוי בפועל. אולי לחזק קצת את הדברים של ענת, המעסיקים לא רק חייבים בהדרכה חד פעמית, הם בעצם חייבים ברענון. עכשיו, בתחילת הדרך, הנושא הזה של החוק, היו הרבה התנגדויות, אפילו בקרב העובדים. עד היום יש. כן, אבל בהתחלה, בתהליך ההטמעה, היה מאוד חסר החלק החווייתי. להרצות על חוק, לתת את התקנון, יש לזה אפקט, ובעצם להיחשף לסיטואציות שנראות לכאורה נורא פשוטות, כאילו מה רוצים מהם? זאת הטרדה? זה עשה שינוי, א', במובן שמיד אחרי החוק הגיעו נשים והתלוננו. כלומר, על דברים שאולי היו, אולי הם אפילו לא חשבו שזאת הטרדה. כמובן שבהתחלה... הטענה אבל גם כנגד הדברים הזה שנשים מנצלות את החוק הזה כדי להתחשבן, או כדי... את יודעת, להתקדם בדרך של סריטה. הטענה הזאת נשמעת, את יודעת, כי זה איזושהי דרך בעצם להתנגד לחוק. תסתכלי על סטטיסטיקות, מפעל שבו מ-98 הייתה אישה אחת שבצורה מאוד גלויה ניסתה לעשות את זה, כלומר באחוזים, על מה אנחנו מדברים?
כן, לא שזה לא קיים, אבל... לא שזה קיים, אבל זה... כן. לא, את אומרת שהייתה לך השפעה, אבל את יודעת, אני שואל, כי בעקבות דווקא האירועים שקרו בתקופה האחרונה, הייתה מין תחושה בציבור שכל העסק מתבלבל. זאת אומרת, מה שאתם מדברות זה לעשות סדר בחברה, שאנשים ידעו מה מותר ומה אסור, ובעקבות מה שקרה, גם עם רמון, גם עם הנשיא, ודברים שהתפרסמו, הייתה תחושה, גם בקרב הרבה גברים, שאנחנו כבר לא יודעים מה מותר, אני לא רוצה מתחתיי נשים שיעבדו, וכל מיני דברים ש... גם על זה יש לי, ענת, משהו מעניין להגיד, כי העובדים במפעל אומרים לי, חבל שהם לא באו לסדנאות שאת מעבירה, כי אנחנו שליחים של החוק הזה, בעצם באמצעות מה שראינו, מה שחווינו ומה שאנחנו יודעים. הם יודעים טוב מאוד. בדיוק. הם יודעים טוב מאוד. אז אולי באמת זאת הזדמנות להזמין אותם. גבר שמטריד אישה יודע טוב מאוד שהוא עושה את זה. הוא עד היום חשב שמותר לו לעשות את זה, אבל הוא יודע, תאמין לי שהוא יודע. אני זוכרת שבצבא, כשאני הייתי בצבא... איך תמיד זה מגיע בסוף הצבא? נכון, כי בצבא זה המקום הכי עמוס בהתייחסות הזאת. כי בצבא זה גם הפעם הראשונה שבחורה יוצאת בעצם למקום עבודה. זה מקום עבודה ראשון. עכשיו זה התחיל, אני זוכרת שאני הייתי בצבא, זה התחיל מללכת למקומות שהיו תלויות תמונות של בחורות ערומות בכל מיני פוזות, שכבר זה עוצר אותי מלהתקדם בעבודה. עכשיו, אחד הסעיפים שאנחנו מתעסקים בהם זה ביזוי המין של האישה. עכשיו, זה מגיע, המילה מיידלה, זאת אומרת, שעכשיו שתמיד צחקנו עליה, יש בה משהו, כמובן, שעל זה אף אחד לא תתלונן, אבל ממיידלה ועד... היה נשיא שנהג לקרוא כך לכולנו. נכון, בדיוק. אני חושבת שנשיא זה כנראה... אוקיי. אנחנו חייבים לסיים. אנחנו חייבים לעצור באמת, כן. מה את אומרת? אוקיי, יש לי עוד המון מה להגיד. אבל אנחנו היום נשמח אתם רגילים, שתחזרי. היה לכם את גילת. כן, יש את הפרומו לך, אבל אי אפשר לעשות פרומו אני לאחור. יכולה לעשות פרומו לאחור. זהו. אבל מי שהקליט, כדאי לו לראות. עשתה לי פן, גילת הקרובים. אוקיי. ענת ברזילי ודליה אילם, תודה רבה לשתיכם. תודה רבה לכם. תודה. עניין אחר עכשיו. הצימרים? כן. הג'קוזים?